בסייעתא דשמיים ממשיכים סימן קנ"ג סעיף יחס. יש מישהו הימר שכלי הקוידה של כסף שנהגו הוא לא ויתום מדלביס הכנסס בחגים. יש כאלה שבחגים מבינו בבית הכנסת מנורות להדליק בהם, או תכשיטים לתלות על ספר תוירה. אין יכולים לא להוציא לחולים ולמוכרום. הם לא יכולים לטעון שהם רק השאילו את זה לבית הכנסת. אלא והכוהול יכולים לטוף שישרו בחזקס הקדש, אחר מיסס המקדיש. אומר המשתברו, כיוון שלא פירשו בפירוש שנותנים זאת רק בתו עיר רשאי לבעלמה, ברגע שהשתמשו בהם חל עליי קדושה. כותב המוגן אברום שעכשיו המנהג פשוט, שהם כן נשארים ברשות בעליהם. ואם כן, אלה שמביאים את הקהילים מביאים על דעת המנהג, אז כמו שהוא התנה בפירוש שלא תחול עליהם קדושה. המקום מקום יותר טוב להתנות בפירוש בשעת ההבאה שהוא נותן זאת רק בתו עיר רשאי לבעלמה. זה היה בזמן המוגן אברום. בזמננו מובא כמישות חלקס יעקב, וכן כתב הכפה חיים שהמנהג השתנה, וכל זמן שלא אומרים בפירוש שזה רק להשאלה בעלמא, אז הוא מתכוון לתת את זה לגמרי לבית הכנסת. סעיף י' יש מישהו אומר שאם נמצא אחר מישהו דם המדם נפטר, ומצאו ביתו בין שטרותיו על הפנקסים שלו, כסב כוסוף, שהקדיש קדם מסוימים לבית הכנסת. ואינו לו ביידים, ולא ימוסר לכל את הכתב הזה וגם לא את הכלים. אפילו אוכליה והקדש, כאן אנחנו אומרים שוודאי הקדיש זאת, כיוון שהוא כתב זאת על המגילה. מציין המשתבר של מוגן אברום, התקשה מחוישים איש פה, מפה א' שם כותב הרמו שהיא נמצא אצל אדם אחרי מיטתו שטר חוב, כמו בזמננו צ'ק, שרובן נתן לו צ'ק, וכתוב עליו שבעצם הוא לא שייך לו, הוא שייך לשמעון. אז אומרים שבאמת הוא כן שייך לו, רק הוא כתב כך, כדי שלא להשביע עשה עצמו, עדיין שלא יחשבו שהוא עשיר. אם כך מתקשה מוגן אברום, שאולי גם זו הסיבה כאן, אז למה אומרים שהכלים כן קדושים? אומר המשתברו שלפי השח שם בחושי משפוט, יתורץ קושיית המוגן אברום כמו שציימחסה שקל. שם כותב השח שרק אם הוא כותב זאת על השטר חוב עצמו, שזה שייך לאדם אחר. אז אומרים שהוא עושה זאת כדי שלא יצביע את עצמו, שמי שיראה את השטר לא יחשוב שהוא עשיר, זה לא שייך לו. אם הוא כותב זאת על הפנקס שלו, שאף אחד לא רואה את זה, אז אומרים שהוא כתב כך באמת, ממילא מיושב כאן אבל המשטרה מסיים שדין זה לא ברור לא יציא מומון מהיורשים כי הרבה האחורי נסוברים שם דלוי קשח. הוא מציין את פסחי צ'ו שמיש פוצים מריש שנוני שם מביא מחסם סויפה שקשה להוציא מומון לפידס אשח קודס יחידוי. וגם כשכתב פנקסו אז הוא התכוון כשהבנים שלו יראו מה קורה בעזמון שלו אז יחשבו שהוא לא עשיר. בעצם יש כאן במעמותכה והמקורחיים מתרצים תירוצים אחרים על הקושייה של המוגן אברום. אאמותחה כותב שאדם עושה זאת רק שהוא רוצה לא להשביע שעצמו, לכתוב שהוא חייב לאחרים, שהשטר הזה חשך לאחר, אבל משום חויים מרקדש ואבוי נדורים, הוא לא הולך להשביע שעצמו לכתוב התחייבות להקדש. וגם זה זלזול בהקדש, למה צריך לכתוב בהקדש יכתוב? אדיוט. אך הבשר מכוחיים כותב תירוץ אחר. הוא אומר, אדם שכותב שהוא חייב להקדש, הוא לא מראה בכך שהוא לא עשיר רב מי נותן להקדש? רק עשירים. לכן אין קושייה משם. סעיף חוף, יש מישהו עם אמא של סעיף אותו עירו שהוחזק שעויו של סוף של ראובן. היא מונחת לבית הכנסת וכולם יודעים ששייך לאבותיו של ראובן. אין הציבו יכולים להחזיק בו, ולא אומרים שהוא ודאי החליט זאת להקדש, אלא אומרים שהוא רק הלווה זאת. בעצם בסעיף יחס למדנו בתחילת השיעור שכלי קודש של כסף שנהגו לאביאם אז כן אומרים שהוא תרם זאת לגמרי. אומר המשתברו המשתברושיין אוכל בסיפתרא, שכך הדרך לעשות סיפתרא על מנת כן לניחה בית הכנסת שיקראו בו רבים. ושתהיה מונחת שעמד יום פקוד הבעלים לקחת אותה לביתו. וכמו שהובא כמה שער ביורדיה, כי אין לאף אחד מה לעשות עם סיפתרא בזמננו. מה השימוש של סיפתרא לקרוא בזה ברבים? הוא לא התכוון לתת איזה מתנה לביס הכנסת. וגם אם הלבישו את הסיפתרא במעילים של ציבור, הוא לא הקפיד. ולא אומרים שהוא ש... לא הקפיד על כך שהלבישו מעילים, אז כנראה שהוא נתן זאת. לא. כי ככה מנהק תדיר להחליף מעילים בספר תוירה אחר, ספר תוירה שני משיוחד, יש על ציבור. ומילא אין מכך ראיה, כמו שאמרנו, בספר תוירה אה, אין לו מה לעשות בזה בבית. אז הוא הסניח את זה בבית כנסת, מה שאני כן כלי כסף, אז היה צריך לקחת את זה בבית הכנסת בחגים, להחזיר את זה הביתה, אז כנראה שהוא תרם את זה. טעם נוסף כותב האגוייס מוישה, שהרדה עשרה בקיא ואי גבוהות פוסקים, שאדם שקיים מיצה סביב הספר תוירה, המצווה האחרונה של תרי"ג במיצה אם הוא תורם את ספרתוריה לביסא כנסס, הוא מאבד את המצווה. כי הספרתוריה צריך להיות שייך לו. אז אנחנו אומרים, אחרי שהוא טרח והוציא ממון לקיים מצווה זו, אז הוא הלך ואיבד את המצווה בידיים? הוא נתן לבית הכנסת, ודאי שהוא לא התכוון לתרום זאת, אלא להשיל זאת. הוא מוסיף אגרוס מוישה, שאפילו שהוא לא ידע מהרב עקיף ואיגר, אנחנו אומרים שזה הקדש בטויס. כך אומר המשתבר בדעה הראשונה. אבל כמה אחרונים כתבו שבאמת מדובר... בספר תרא שיודעים בבירוש שבתחילה לא הניחה לחלוטין, רק הוא השאיל אותה לבית הכנסת. אבל אם הוא הניח זאת סתם, אז זה כמו כלי הקודש בסעיף יחס. אז אם מדובר שיודעים ברור אז מה החידוש? החידוש הוא שאפילו שהוא הניח זאת כבר זמן רב, לא אומרים שהוא כבר החליט זאת להקדש, לא. אבל אם הוא נתן זאת סתם, אז זה כן תרומה לבית הכנסת. כותב מבגן אברהם שמנהג העולם כיום למכור ספר תרא אפילו שהוא נכניס את זה הכנסת לקרוא בו, כי ככה מנהג, וכיוון שככה מנהג, אז כאילו שהוא התנע שזה רק בהשאלה בעלמה, ולפי זה אומר המשתברורו, שגם לפי האחרונים שמחמירים, אפשר, אין לחמור בזה בדיעבד, כיוון שככה מנהג, הלכתחילה, ודאי טוב להתנות בהדיה, שהוא לא נותן זאת לחלוטין לבית הכנסת. כותב המשתברורו, על דבר השולחון ערוך, שאנחנו אומרים, שזה לא נתן זאת לבית הכנסת, שאפילו שיש עדים, מבני אותה עיר שהוא כן נתן זאת לציבור, זה לא מועיל כי הם נוהגים באידוס כי יש להם חלק בספר תאירה, הם חלק מהציבור. ואפילו אם ירצו להסתלק, הוא יאמר, אנחנו מסלקים את החלק שלנו, זה לא ייתכן, כי הם צריכים לשמוע קריאה סטוירה. אלא אם כן יש להם ספר תאירה אחרס מדויקת, כשרק הם מויסו, הם יכולים להסתלק. 아, בעצם הכפה חיים ובא כמצד, הוא אומר שהשוכון אורוך. אפילו שבבס יוסף הוא מביא את העניין הזה שהמשתברו מביא, כמה שוכון אורוך הוא לא כתב זאת? כיוון שבחוישים שמי פוצצים אל המזין מבואר שכעת המנהג הוא שכן מקבלים עדים מהקהל על הגדי הקדישות וכולי אז גם כאן אם תהיה עדות מהקהל שהוא נתן זאת לתרומה הם כן יהיו נאמנים. מביא המשתברו היישוב שלא היה לציבור ספר תירא, אז הם קראו בספר תירא של יוחיד. אחר כך אחכך, קנו הציבור ספר תירא, הם רוצים להתחיל לקרוא בספר תרא ששייך להם טוען היוחיד יש לו כוח חזוקה רוצה שימשיכו לקרוא בספר תרא שלו, זו חזוקה שאינם אותיינם, אבל אין למעט כבוד שפתר של היוחיד, אלא יעשו טורטו בכל שבת, יקראו בשפתר אחרת. עד כאן הדף היומי.